זו, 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 יש פה שמן עוד היה. היי, ציון, מה נעלים? ציון, מה קורה? עוד פעם אתה מחכה אותי. לא, לא, אני... ציון, תלבלג. זה לא, זה לא, אני מחכה אותך. טוב, ציון, מה אתה רוצה? לא יודע, מה יש לאכול? יש פלאפל בשמן עמוק, צ'יפס בשמן עמוק, שניצל בשמן עמוק, ולביבות בשמן עמוק. מה את ממליצה? הכל טעים. מטוגן זה תמיד טעים. אז תביא לי שניצל וצ'יפס. אין. אז פלאפל. אין. לביבות נשאר? אף פעם לא היו. אז מה כן יש? מפתחות. מה מפתחות? נפלו לי המפתחות של הבית לתוך השמן. אתה רוצה מפתחות בשמן עמוק בפיתה? זה לא נשמע טעים. סמוך על אביבה, אני אעשה לך מנה, אתה תעוף עליה. הופה, בבקשה. קח. 35 שקלים. תרשמי לי. בואי אלה, ציון, בואי אלה לפה. איש יש לי כל פעם נשאר לך דברים. ביי, אביבה. היי, אביבה, מה יש לאכול? אביטל, מה? את לא יכולה להבין אותי כל פעם ככה. לא התכוונתי. מה בא לך, מתוקה? מה יש? שאלה טובה, מה יש? מה יש? יש קייס של AGG 3 בשמן עמוק. לעשות לך אותו בפיתה? מה, זה קריספי כזה? מה זה קריספי? האימא של הקריספי.